חוקי ברזל כשנפרדים מעובד. עובדים בוחרים לבוא לעבוד בארגון כל יום מחדש. תנו להם את כל הסיבות לבחור בארגון שלכם. אבל אם כבר חוויתם עזיבה, מנפו אותה כהזדמנות לרענן. שחררו רגשות נבגדות. עשו הכל כדי להפוך את העוזבים לשגרירים. תשקיעו בתהליך הפרידה כמו בתהליך הקליטה. והכי חשוב, פשוט היו אנושיים. אז מה הם חוקי הברזל? קודם כל, אל תיקחו את זה אישית. התפיסות הישנות השתנו, עובדים לא מתכננים לעבוד אצל אותו מעסיק לאורך שנים רבות. תעבירו מסר של פרגון לכל בחירה. תזכרו, העובדים שלכם רואים במעבר בין החברות חלק טבעי מהתהליך ההתפתחות שלהם. תשאירו את הדלת פתוחה. העבירו מסר בונה אמון ומחויבות. אצלנו הדלתות פתוחות. מסר של דלת פתוחה יסייע לכם לגייס את אותו עובד מחדש בעתיד, מה שנקרא גיוס בומרנג. לימדו את השיעור, קיימו שיחת פרידה מסודרת. לא לפחד לשאול שאלות על סיבת העזיבה או משוב אמיתי. תשאלו מה היה משאיר אותו בארגון. תשמרו על קשר, יחסים הם לפני הכל. אל תירתו מלשלוח להם ברכת חג או יום הולדת או להזמין אותם לאירוע חברה. זכרו, יש את העוזבים, אבל ביום שאחרי, מה שעוד יותר חשוב, הם הנשארים. כמו ילדים שלנו, הם רואים את הכל. נפרדתם לא יפה, הם יזכרו. נפרדתם יפה, עוד סיבה בארגון בו הם בוחרים כל בוקר מחדש להיות בגאווה.